בשוב סעורת, שבוס לשם, שנה נדירה, פעם ב7 שנים, שנה שלמה של קדושה, שנה שלמה של קדושת הפירות, קדושת הארץ. בוודאי שזה משפיע קדושה באופן כללי. אנחנו נדבר על עניין שקשור לעניין של אסרוג בשמיטה. בעזרת השם מתוך זה נבוא קצת לנושא כללי ששייך לשמיטה. ידוע איך קובעים את שנת השמיטה. יש קדושת שביעית, כן, פרי של שמיטה יש לו קדושת שביעיס, יש לו הלוכה שצריך להפקיר אותו, יש לו דין של ביור, אסור בסחוירו, אסור בהפסד. יש כמה וכמה הלכות של קדושת שביעית. לפי מה נקבע קדושת שביעית? אז ידוע סוגיות בראש השונה שיש בזה חילוקים בין סוגי הגידולים. בפירות הולכים בוסר חנותה, זאת אומרת חנותה זה תחילת הגידול. אבל כשאנחנו דנים על פרי, לאיזה שנה הוא שייך? הוא שייך לשנה שישית או שייך לשנה שביעית? למשל תפוח, תפוחים שעכשיו ימכרו, אם ימכרו תפוחים עכשיו, הם לא קדושים בקדושת שביעית, בגלל שהם חנתו, התחילו לגדול בשנת השישית. רק תפוחים שיחנתו בשביעית, אפילו שהם נלקטים בשמינית, אבל הם יהיו קדושים בקדושת שביעית. בפירוס הולכים בוסר חנות. לעומת זאת בירקות הולכים בוסר לקיטה. בירקות, עגבניות, מלפפונים הולכים לפי הלקיטה. ידוע שהעגבניות, מלפפונים עכשיו בחנויות כבר קדושים בקדושת שביעית, כיוון שרובם, כן, אלו שנלקטו בשביעית, שעם קדושת שביעית, אלו שנלקטו בשביעית, אז הם, יש להם קדושת שביעית. בירקות הולכים בוסר לקיטה, בתבואה הולכים בוסר שליש. הקולפונים חלוקה של פירות וירקות, שפירות הולכים בוסר חנותה ובירקות הולכים בוסר לקיטה. יש פרי שהוא מיוחד, יוצא מן הכלל, שיש עליו נידון גדול בכמה סוגיות בש"ס. מסתום הרבה מכם למדתם קידוש עם דף ג', ושם בגמרא זה בקצרה, והעיקר הסוגיה נמצאת בראש השונה דף תסבוב. לגבי אתרוג, אתרוג יש בזה מחלוקת גדולה, לא ניכנס לכל הפרטים של השיטות, שזה באמת סוגיה מסובכת, אבל הקולפונים יש נידון גדול באתרוג. האם באתרוג הולכים בוסר לקיטה או בוסר חנותה? יש בזה גם מחלוקת תנועים וגם המוירואים איך לפסוק. עכשיו השאלה הזאת נוגעת גם לגבי שביעיס וגם לגבי מייסרס. לגבי מעשרות יש גם נושא של חילוקי שנים. אנחנו יודעים שנה ראשונה זה מייסר שני, שנה שנייה זה מייסר שני, שנה שלישית זה מייסר רוני. אביידה, א' ב' ד' ד' זה מייסר שני, שנה שלישית ושישית זה מייסר רוני. עכשיו גם בזה יש חילוקי שנים. פרי שחנת בשנה ראשונה והוא נלקט בשנה השנייה, אז הולכים בוסר חנותה. ירקות שנלקטו בשנה השנייה הולכים בוסר לקיטה. זאת אומרת, בין לגבי שביעית בין לגבי מעשרות, אז יש חילוקי שנים ותלוי בחנותה ולקיטה. עכשיו לגבי אתרוג, אז יש נידון גם לגבי קדושת שביעית, האם הולכים בוסר חנותה או בוסר לקיטה, וגם לגבי מייסרויס, לקבוע את שנייס המייסר, האם הולכים בוסר חנותה או בוסר לקיטה. עכשיו מה הסיבה שאתרוג זה אחרת? רק נזכיר, לא עיקר הנושא שלנו, נזכיר שמבואר שם בראשונים בגמרא, הסיבה מהותית לחלק בין פרי לירק, כי פרי, אז עיקר התחלת הגידול שלו זה הכנתה, ואחרי זה הוא כבר גודל, הכוח הגידול, הכוח הצומח כבר נמצא בו, והוא גודל כביכול מאליו. זה נקרא גדל על רוב מים. שאין כן ירק צריך כל הזמן להשקות אותו, אז ממילא החשיבות של הפרי נקבעת לפי הסוף, לפי הלקיטה, וזה הצד שאתרוג דומה לירק, הוא גדל על כל מים, צריך כל הזמן להשקות את האתרוג. הקולפונים זה נושא, האם אתרוג בוסר לקיטה או בוסר חנותה. למעשה, בדעת הרמב"ם, יש בזה נידון גדול, יש כמה רמב"מים.
אנחנו מדברים לפי שיטת הרמב"ם, לפי הכסף משנה. לפי הכסף משנה בדעת הרמב"ם, אז יש סופק אם הולכים בוסר לקיטה או בוסר חנותה. ספק. ממילא פוסק הרמב"ם, תרוויו לחומרה. זאת אומרת, אתרוג שחנת בשישית. עכשיו, השנה, האתרוגים שלנו חנתו בשישית. רובם ידוע, הקפידו ללקוט בשישית. אבל מה קורה אם לקטו אתרוג שנלקט בשביעית? לפי דעת הרמב"ם, האתרוג הזה הוא ספק. ספק יש בו קדושת שביעית מחמת לקיטה. ספק אין בו קדושת שביעית בוסר חנותה. מה הדין בסופק? אומר הרמב"ם לחומרה. צריכים לנהוג בו קדושת שביעית לחומרה. ומה קורה לגבי מייסרס? אז ברמב"ם לפי הכסף משנה שגם הולכים לחומרה. זאת אומרת, הרי הכלל הוא שפירות של שישית חיובים במייסרס, פירות של שביעית פטורים ממעשרות. אז האתרוג הזה הוא חנת בשביעית שישית ונלקט בשביעית. אז לחומרה הולכים לגבי שביעית, אבל גם לגבי מייסרס הולכים לחומרה שהוא חייב במעשרות, כי אולי הוא נחשב פרי של שישית. ככה מבואר ברמב"ם לפי הכסף משנה. זאת אומרת שאתרוג שנלקט בשישית, חנת בשישית ונלקט בשביעית, אז יש פה שתי החומרס, גם חיה בשביעית וגם חיה במייסרס. זה הדין שמובא לפי הכסף משנה. ופה רבי ישראל מתעורר קושייה גדולה מאוד. מתעורר פה קושייה גדולה מאוד, שדנים בזה רבי ישראל האחרונים, אפיק ים. מה? כן, אם זה לחומרה, אז שישית, אז זה מייסר שני. מה? לא מייסרון, סליחה, שישי זה מייסרון. כן, שישי זה מייסרון, נכון, שישי זה מייסרון. אפיקיה בחלק בית שלו, אז זה שתי סימנים שלמים. והרבה רבי סיינו האחרונים שואלים פה קושייה גדולה מאוד. הקושייה היא כך, מה פירוש תרוויו לחומרה? שמצד אחד יש לו דיני שביעית לחומרה, מצד שני אתה אומר שהוא חייב במייסרס. שאלת השאלה, הרי אחד מדיני שביעית זה דין שחייבים להפקיר את הפירות, ונטשתו, יש מצווה, יש חיוב להפקיר את הפירות. אז ממילא נשאלת השאלה, כיוון שלגבי שביעית הולכים לחומרה, אז יוצא שהאדם הזה חייב להפקיר, אז יוצא שהפירות האלה הם הפקר. עכשיו יש לנו כלל שהפקר פטור ממייסרס. אז מה אתה אומר? זה מצד אחד שביעית לחומרה, מצד שני חייב במייסרס לחומרה. עד כמה שאתה נוקט מצד השביעית לחומרה הוא חייב להפקיר, אמנם מסופק, אבל הוא חייב להפקיר. אז למייסרס זה הפקר, אז הפקר פטור ממייסרס. אז למה אתה אומר שלגבי מייסרס זה לחומרה? באמת הוא שהסברה הזאת זה לא סתם שאלה. בתוך הסוגיה בראש השונה, מי שלומד טוב את הסוגיה, הסברה הזאת נמצאת שם בגמרא וברש"י, שכיוון שהוא חייב להפקיר מסופק, אז זה פטור ממייסרס. אז השאלה נשאלת שברמב"ם מבואר לא ככה. לפי הכסף משנה כתוב ברמב"ם שהוא גם חייב בפירות שביעית, גם חייב בקדושת שביעית מסופק, וגם חייב במייסר. איך זה הולך ביחד? עד כמה שמסופק הוא צריך להפקיר, אז הדין הוא לכאורה שהוא צריך להיות פטור ממייסרס. זה השאלה שנשאלת, קושייה חמורה מאוד. אני אגיד לכם ממש מילה קצרה, זה לא עיקר הנושא, את הכיוון של אפיק ים בעניין, שזה באמת נושא באמת לעצמו. הרי הצד שאנחנו הולכים לשביעית לחומרה זה בוסר לקיטה, נכון? שאלת השאלה רבותיי, כשאנחנו מדברים על בוסר לקיטה, בואו נחשוב לדמיין אתרוג של שישית שנכנס לשביעית. מה קורה לפני שלקטתי אותו? יש לו קדושה או אין לו קדושה? אתם שומעים? אתרוג של שישית עד כניסת ראש השונה, מהו? שישיס. ובוודאי אין לו קדושה, נכון? מגיע עכשיו הסקדש ראש השונה, הולכים בוסר לקיטה לחומרה. מה פירוש בוסר לקיטה? צריכים ללקוט בפועל
או שעכשיו הגיע הזמן שאם לוקטים או לכיתה, אז גם לפני שלקטתי אותו יש לו דין של בוסר לכיתה. זה שאלה גדולה מאוד. זה שאלה גדולה מאוד. האם בוסר לכיתה צריכים את הבכיתה ממש, או הפשט הוא כשהגיע לכלל לכיתה, אז הדין הוא שהוא כבר חל עליו קדושה. החזון איש באיזה מקום כותב, מסתבר שגם לפני הלכיתה הוא כבר קדוש בקדושת שביעית. זה נוגע בעצם בירקות. עגבנייה של שישית שנכנסה לשביעית. פה לכולם הולכים בשר לכיתה. מה קורה לפני שלקטתי? עקרונית זה יכול להיות נפקמינה, הרי יש איסור הפסד. האם מותר לי להפסיד אותה לפני שאני לוקט? אם הקדושה כבר חלה, זה קדושת שביעית. אם הלכיתה מייצרת את הקדושה, היא עדיין לא קדושה. זה שאלה, חדוש שלא מסתבר שכבר חל קודם. באפיק ים יש לו צד גדול לומר, שצריכים את המייסה לכיתה בשביל להכיל את הקדושה. אם כך, אז יכול להיות שאפשר להבין את הרמב"ם. בגלל שכל זמן שלא לקטתי זה עדיין לא קדוש בקדושת שביעית. ממילא אין עליי דין להפקיר. ממתי חל הדין להפקיר? ממתי שלקטתי רק שזה בתלוש. יכול להיות שכל הדין הפקר זה רק על פירות ביסודם שמחוברים, אבל אחרי התלישה אולי לא מתחדש דין הפקר. טוב, זה נושא לעצמו, הכיוונתי את זה בשביל הידיעה בעצמה. עיקר הנושא שאנחנו רוצים להביא, לחזור לקושייה, לכאורה מה נפשוך? אם זה קדוש בקדושת שביעית ונקרוא שזה קדוש, אז מה עם דין הפקר? אומר החזון איש, מגיע החזון איש ואומר דבר נפלא מאוד. מה? הוא לא יכול להפקיר על צד? יפה מאוד. מגיע החזון איש והוא אומר שורה וחצי והוא נשאר בצורכים. אני אגיד לך מה שהוא אומר. לכאורה הוא אומר פה דבר עצום, זה קשור למה שהוא אמר, ועד כדי כך זה כל כך נפלא לכאורה שצריכים להבין מה הצד לא כך, כי בגמרא לכאורה מבואר בפשטות לא כך. מה אומר החזון איש? הוא חייב, הבעלים חייב להפקיר, נכון? אבל מסופק. אז הוא מפקיר, אבל לאף אחד אסור לזכות, כי אולי זה לא שביעיס. אז יוצא שאין פה למעשה פטור של הפקר. עוד הפעם, יש פה אתרוג, ספק שישית, ספק שביעית. אני צריך להחמיר ולנהוג בו קדושת שביעית לחומרה. נכון? אחד מדיני קדושת שביעית זה להפקיר. אומר החזון איש מצוין, אתה צריך להפקיר לחומרה. אבל יבוא מישהו עכשיו לזכות, אומרים לו איך אתה זוכה? הרי כל מה שהוא מפקיר זה רק על הצד שזה זה שמיטה. יש צד שזה לא חייב בהפקר, עד מסופק אתה לא יכול לזכות. מה איסור הפקיר את זה? מה? מה איסור הוא הפקיר את זה? הוא לא עושה צנע. אז טוען הרב שלמה איסור הפקיר, אבל כמו שהוא אמר, הוא מפקיר את זה, אני אומר, כדס של תוירו. הוא מפקיר את זה, ראשית כל, מה הדין יעשה תנאי א', ב', הוא לא צריך לעשות תנאי לעדיה. הרי זה ברור שכל ההפקר שלו זה עד כמה שהתורה מחייבת. לכאורה החזון איש טוען פה טענה עצומה, וצריך להבין מה הצד לא כך. יש מצווה להפקיר ונטשתו, אבל אומר החזון איש, והחזון איש עצמו נשאר בצורך עיון. החזון איש עצמו אומר זה לא ברור לי עד הסוף הסברה הזאת, אבל בוא נבין מה הצד שאומר החזון איש. אומר החזון איש, אני צריך להפקיר, למה? מחמת הצד שזה קדוש בקדושת שביעית, אבל הצד שזה לא קדוש בקדושת שביעית אני צריך להפקיר? לא. אני רוצה שכל מה שאני מפקיר זה הפקר כמה שהתורה מחייבת אותי להפקיר. אז הוא אומר, אני לא יודע אם אני חייב או לא. אם אני חייב אני מפקיר, אם לא, אני לא חייב להפקיר. אם לא, בא מישהו לזכות שאני מותר, אתה יודע? אולי זה לא מופקר. איך אתה לוקח?
מה רוצים השם באפקר? מה רוצים השם באפקר? שמישהו יזכה בזה או שסתם שבאמת להפקיר? נגיע, הרב חיים, נגיע. מה טענו פה שמה, שאם למעשה מסופק מה? מה? הוא מצידו, השאלה מה אתה מציע, זו השאלה, הוא צריך להפקיר גם על הצד שהוא לא חייב להפקיר. אני שואל אותך שאלה. איזה שם הפקיר יש לך? מה? איזה שם הפקיר יש לך? הוא נוטש את זה לפי הדין. הדין זה נטוש, זה לא נטוש. מבול. התורה מצווה לנטוש אם זה שביעית. אם זה לא שביעית, התורה מצווה אותי לנטוש? לא. ונטשתו, פירות שביעית חייבים בנטישה. כל החיוב נטישה זה אם זה שביעית. אם זה לא שביעית אני חייב לנטוש. אז לא אני יודע ולא אתה יודע. אז אני נוטש לפי האמס. עכשיו זה אתה טוען שמה שלא. כיוון שלמעשה אף אחד לא יזכור. באמת רבינו חיים שליטר, שר התרא בדרך אמונה, הוא באמת דן, מביא את החזון איש הזה כמובן. אז הוא באמת דן, רב חיים שליטר דן. אז מה למעשה יהיה? מה למעשה יהיה? אז אף אחד לא יכול לקחת. הדחור צריך להתרכב שם. הבעלים יש לו דין להפקיר מסופק, ואף אחד לא יכול לקחת. אז תראו מה שרב חיים כותב שם, פרק ד' נמצא. האמת הוא שיש פה כן פתרון שמישהו ייקח, אתם יודעים מי? מי? הבעלים. לא איך הבעלים יכול לקחת? הוא חייב להפקיר. וכך מה נפשך? או בתור בעלים או בתור זויכה. יפה. הצורבים של בית שמש. תשמעים, הבעלים יכולים לקחת או בתור בעלים או בתור זויכה. אבל מישהו אחר, למעשה, מישהו אחר לא יכול לקחת. זה הפקר לעני לא להשאיר. מה? זה לא נקרא הפקר לעני לא להשאיר. הפקר לעני לא להשאיר, הפשט שאני מצידי, נשמע טוב. הפקר לעני לא להשאיר זה נקרא שאני מעמיד את זה לעני לא להשאירים. אני מעמיד את זה לכל אחד לפי הדין. עוד פעם, אם הדין מחייב אותי לתת, אני לא חייב לדעת את הכל, אני לא נביא. יש פה ספק. אם הדין לא מעמיד את זה, לא, הדין מעמיד את זה למי שיודע. מה שבפועל למעשה לא יודעים, לכאורה, אז הוא טוען שלמעשה הדין לא מעמיד את זה. לכאורה מפשט את זה כמו אריה דרבייה עלי. באמס, אם זה שביס, זה מותר לכולם. עכשיו, אני משאל לכם שאלה, מה הדין אם אחד מפקיר, ויש איזשהו אריה שלא נותן לקחת? חיסרון בהפקר, זה לא חיסרון בהפקר. הפקר לעניים ולהשאיר זה נקרא שההפקר הוא לעניים. פה על הצד הזה הוא מפקיר על הצד. מה? גם כשהביילים, מה הדין הביילים שם? רשת קולה הביילים שם, רשת קולה הביילים שם, התורה שמה. אני לא שמתי כלום. אני עומד ככה, מי שרוצה ייקח, אין לי בעיה. אם אתה יודע תיקח, אני לא שמתי שום דבר. אני לא שמתי אריה. זה המציאות שמה את האריה. הספק בגמרא שמה את האריה, אני שמתי אריה. הפקר על לומדס. אנחנו יודעים שהכל זה לומדס. זה רק דין מצד מצווה, זה לא מדין מעצם. דין מעצם משפקת למלכו. זה גם סוף. מי למה אתה מתחיל? מה אתה אומר? לא נגיע שאני עשיתי גבול, אני לא עשיתי... מי למה אתה מתכוון לומר? עוד יש נידון יש נידון בהפקר ששביעית זה הפקתא דמלכא, או שזה חיוב שלי להפקיר. איך אתה הולך? זה חזון איש, הפקתא דמלכא. מצוין. עכשיו, הפקתא דמלכא, יש פה ספק אם המלך הפקיר. נו? זה לא מצידו. אז פקד, הסברה שאתה אומר, זה סברה להסביר את החזון איש. הוא רוצה להסביר את החזון איש יותר טוב, שאם אנחנו אומרים להפקתא דמלכא, זאת אומרת, גם אם אתם צודקים שאני, זאת אומרת, עד כמה שזה הפקר מצידי, אז הייתי כן צריך להפקיר לכל הצדדים, אבל בהפקתא דמלכא, אז לא, אבל לא כך פשוט מה שאתם אומרים, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה, גם אם זה הפקתא דמלכא, אבל יש חיוב שבנטשתו. זה עוד דין, נכון? ואתם שואלים שמצידי אתה צריך להעמיד את זה בכל גמנה. עד כמה שיש בנטשתו, אז הם טוענים שנטישה, הכוונה נטישה גמורה. אבל אפשר להבין לא ככה, נטישה זה קדש התוירו. טוב, האמת היא שכל מה שמדברים, הכל יכול להיות כלול בצורך חיון של החזון איש.
בסדר, מה? אם זה הפקעת הדמלכה, לא מופיע. למה? אולי זה לא הפקעת. אז מילא, אולי זה לא הפקר, מילא מה? זה סופק. כי זה סופק. לא, למה? לא, אבל עד כמה? לא, אבל... הצעד שזה לא שמיס, התוואי לא הפקיד את זה. אז יש... מה? אבל זה לא פשוט, זה נגיד לך לא פשוט. גם להפקעת דמלכה, תשמעו טוב, גם להפקעת דמלכה יש חיוב שבנטשתו, זה מוכח. אז מילא כלפי הבנטשתו שלי, עד כמה... אם נסכים לדעת הטוענים פה, שבנטשתו צריך להיות נטיש על שתי הצדדים, אז גם להפקעת דמלכה, את מדיב נטשתו, אני צריך לנטוש את זה על שתי הצדדים. חורה בנטשתו זה חיוב שבנטשתו. אני ראיתי את המתחוכם שאומר כיוון שזה סופק אז זה חוזר למורי קאמה. אני הקטן חושב שהאמירה הזאת היא לא נכונה, כיוון שמה שתמיד חוזר למורי קאמה זה כשיש לי ספק בממון, אז הדין הוא שולחים בשר מוחזק. פה למעשה יש לו חיוב של נטישה, אז למעשה זה יישאר סוף. בחדש לא כתוב שזה חוזר למורי קאמה, בחדש כתוב זה סופק. הביילים לא יכול לקחת מסופק, וגם מישהו אחר לא יכול לקחת מסופק. כמו שהוא אמר, הביילים יכול לקחת מצד דין שניהם, אבל לא שזה חוזר למורי קאמה, אלא זה נשאר סופק. למה הוא יכול לעשר? מה? הוא יכול לעשר? מי? הביילים? למה הוא יכול לעשר? לא, ממה נפשו יכול לעשר? או שזה הפקר, או ש... מה? מה? לא, נכון, הוא יעשר בלי ברוך, נכון. אז הוא צריך לעשר מסופק על הצד שהוא לא זויך, נכון. זה ודאי, לעשר בברוך הוא לא יוכל. אין נכון, הוא צריך לעשר על הצד הזה שהוא מעשר בתור ביילים, זה נכון. בברוך ודאי שהוא לא יוכל לעשר, כי יש פה צד של הפקר. אבל הוא צריך לעשר לחומרה, זו מהרמה, הוא צריך לעשר לחומרה, נכון, בלי ברוך. טוב, זה כתוב בחזון איש. התלמיד חכמים פה טוענים, מה? הנה תירוץ ראשון, לפי קיטה, נכון. כן, נכון, לפי זה ודאי לא יכול להקדוש. טוב, אז למה יישא? אתם רוצים לומר שהצד לומר לא כמו החדש, יש חדש שם בצורך חיון, כי חסר בנטיש. אנחנו רוצים פה בעצם להעמיד פה עוד אופן בעניין, וכשהבנתי רב חיים זמור השליטה, הבנתי שאומר את זה בחצי מילה, אז אנחנו רוצים קצת להרחיב בעניין הזה. זאת אומרת שצד לומר לא כמו החזון איש, גם בלי הנקודה הזאת של הנטישה, שפה לכאורה אפשר להבין טוב למה החזון איש כן נקרא שמצד הנטישה זה מספיק שזה סופק, אבל בכל אופן יהיה הדין, כמו שאמרנו שבגמורה יש משמועס לפי רש"י שזה כן פטור ממייס. יש לי חורה קושייה על החזון איש, ושמחתי שראיתי ששואלים את זה תלמיד חוכם, גם רבי ישראל אדלשטיין, ראיתי יש לו היום כל תלמיד חוכם מכובד יש לו אלון התלמידים מוצאים אלון לכבד את הרב. אז ראיתי באלון שלו שמביאים מתורתו דברים נפלאים מאוד, עיונים. אז שמחתי שראיתי שהוא מקשה את השאלה הזאת, קושייה לכאורה על החזון איש, והשאלה הזאת פותחת פה פתח גדול בכל העניין. הקושייה היא כך, החזון איש בעצם אומר פה איזשהו דבר עצום. אני מצידי אומר חייב להפקיר מסופק, אבל אתה לא יכול לקחת כי אולי זה גזל. אז לכאורה יש קושייה לחזון איש משיטות חישיינים בסוגיה בנדורים דף זין. בנדורים דף זין יש נידון, לא משנה עכשיו מה כל הנושא, אבל הנושא הוא באופן כללי סופק מתנוי סנים. זאת אומרת, יש מצווה של לקט שיקרו פי, בתראה כתוב לעוני ולגר תזוב אויסו. עכשיו יש מצב שנקרא סופק פי, כמו שמדנה יש יד לפי, אין יד לפי, הגמור נשאר בתיקו. אז למעשה יש פה פי שסופק פי. מה הדין סופק פי? אז ידוע, כולם מי שלמד לדורים יודע, הר"ן סובר שזה לכולה, שיטס הרשב"א שמביא הר"ן, שזה נקרא סופק איסור לחומרה, כיוון שיש מצווה בתורה לעוני ולגר תעזוב או איסור. אז
יש פה סופק אם אתה חייב להעביר את זה לעניים, לא אתה סופק שם לעניים. אז ממילא סופק איסור על החומרה וזה חי בפיה, כך כתוב ברשב"א וברמב"ם. שאת השאלה לפי החזון איש, כמו שהחזון איש אומר בהפקר של שביס, אני מצידי ונטשתו, אני חייב לנטוש. אבל מגיע הזויכה, אומרים לו, לך אסור לקחת, כי זה סופק גזל. נכון? כמו שאמרנו, זה לא דומה לכל מוחזק. כל מוחזק זה לא סופק גזל. הפוך, אני מוחזק, אז זה בחזקתי. פה זה סופק הפקר, אז אני חייב מסופק להפקיר, ואתה לך אסור לקחת מספק. אז שאלת השאלה, הרשב"א אומר סופק עניים, סופק בתש עניים לחומרה. נו, אז מה הדין? נו, עכשיו יבוא אני, יש פה פה, אבל הבית צריך לעזוב מסופק. יבוא אני, מה יגידו לו? רבי, סופק גזל, איך אתה לוקח? אני שמו כדובר הזה, שלפי הרשב"א, אני לא יכול לקחת. זה לא יכול להיות דבר כזה. אם כתוב ברשב"א סופק פה לחומרה, זאת אומרת שאני לוקחים. אנחנו כתוב פה נגד היסוד של החזון איש. החזון איש אומר פה דבר נפלא, יסוד. הוא אומר, אני חייב להפקיר מספק, אבל לך אסור לקחת סופק גזל. נו, אז לכאורה זה נסתר מדברי הראשונים. שם את הגוף העשר הוא, המצווה לעזב לעומי ולהגיע. שם זה בעצם המצווה. פה, המצווה להפקיר, היה יכול לקחת. יפה מאוד. אתם שומעים את השאלה? נפלא מאוד אמרתם. אתם שומעים את השאלה? זו שאלה חזקה מאוד. השאלה היא שאלה. מה? סופק דורייסה. למה לא דורייסה? אותו נידון, הסופק בשביס, כן. פה הסופק, האם זה שביס או לא? סופק חנותה, סופק לקיטה, זה סופק בעיקר השביס. מה כפי שביס ברבון אתה מתכוון? לא קשור. לא, השביס ביסוד, הסופק הוא סופק דורייסה. הסופק הוא סופק בנטשתו, נטשתו זה דין דורייסה. סופק שבנטשתו, אז מסופק הדין הוא, אז יש פה סופק. אז לכאורה זה קושייה על היסוד של החזון איש. החזון איש אומר יסוד נפלא לכאורה. הוא אומר, אני צריך להפקיר מספק, איך הוא לוקח אבל? נו, אז גם פה מספק אני צריך לעזור איך הוא לוקח. אז מה התשובה? התשובה היא כמו שאמרו פה, שזה לא דומה לחזון איש. כן? זה חידוש, אבל אפשר להבין את זה. חזון איש דיבר בהפקר. בהפקר אני חייב להפקיר. אני חייב להפקיר. עכשיו, יש פה עכשיו פרי על הקרקע. ספק שלי, ספק הפקר. אומר החזון איש, אני חייב להשאיר אותו מספק. אבל לך אסור לקחת מסופק. כי אולי זה שלי. אבל במתנוס עניים, אמנם ידוע יש רייט שלם, האם זה כבר נהיה של העניים? האם זה הפקר לעניים? כן, אבל בפשטס אלום דסו לא עוני ולגר תעזובו איסום הפשט הוא שאני צריך להעמיד לעניים מתנוס עניים. לא אם זוכים לזה מיד, גם אם הם לא זוכים, אבל הפשט הוא אני צריך להעמיד את זה לעניים. אז פה הסברה היא מאוד פשוטה, פה יש פה סברה פשוטה. אתם שומעים מה הדין? כשלי יש מצווה, נגיד לראובן יש מצווה לתת לשמעון כסף. יש לו מצווה. עכשיו יש לו סופק מצווה. ראובן יש לו סופק אם הוא חייב לתת לשמעון כסף. אומרים לו סופק דורייסה לחומרה. אז אומרים ככה, נכון, ניתן כמו החזון איש. אתה ראובן, יש לך מצווה לתת לשמעון מספק. אבל אתה שמעון, אסור לך לקחת כי זה סופק גזל. התשובה היא לא. אם אני מצווה מספק לתת לך, אז פה חל הדין שלי. אז אם לא דנים פה סופק גזל, כי זה גוף החיוב שלי מספק לתת לך. היה מקום אולי לדון לא כך. אני מספק צריך לתת לך, אבל הצד שאני לא חייב לתת, אז אין סיבה שזה יהיה שלך. אבל אפשר להבין כן, שכיוון שנפסק סופק דורייסה לחומרה על החיוב שלי לתת לך, אז לא נדון שאצלך עכשיו אתה לא יכול להשתמש אל שימן כדי סופק גזל. כי עד כמה שאני מספק חייב לתת לך,
אז אתה קיבלת את זה מכוח הדין שלי לתת לך מחמת הסופק. יש דין לשים את זה מהפסנים, או שזה דין להזכיר. ואז עוד לא יסמכם. אם נגיד זה ממש עזי ובעלמה, אם נגיד שזה עזי ובעלמה כמו הפקר רגיל, אז זה לא חנן. אז יהיה בעיה. אבל אפשר לומר ודאי שזה דין להעמיד לענים. זה דין להעמיד את זה לענים. למשל יש הלכה שאם אין ענים אז כתוב ולא לאורבין ולעטלפים. עכשיו זה דין להעמיד את זה לענים. אין לך נעמי, אם תהיה תלוי בזה. אם אנחנו אומרים שזה הפקר בעלמה, יש אולי כזה צד, אז יהיה בעיה. אבל אפשר לומר לא כך, שמתנו יסנים הקולפונים בדעת שהחזון איש לומד, שמתנו יסנים הפירוש הוא להעמיד את זה לענים. להעמיד את זה לענים. לא אם יבוא עם הענים כבר זה נהיה מומננים, גם אם זה לא מומננים, אבל זה הדין שלי, להעמיד את זה לענים. ממילא להעמיד את זה לענים, אם זה המצווה שלי, אז אין פה צד, אין פה תיינה איך העוני לוקח. כי עד כמה שאני מחויב מספק דוראי של החומרה להעמיד, ממילא אני יכול לקחת. זה לכאורה התירוץ לחזון איש. הוא מעמיד להם את זה רק אם זה שלהם. אתה צודק, אבל כמו שהמקרה שהבאתי לך על ראובן ושמעון, גם שם תגיד אחרת. למה לא? טוב, אמרתי שזה חידוש, אבל אפשר להבין. תשמע טוב, כי עד כמה שנפסק עליי מדין התורה, סופק דוראי זה לחומרה, לתת לך, אתה עכשיו קיבלת את זה מחמת הדין שלי לתת לך מספק. ברגע שנתתי את זה על הסופק, כבר קיימתי את הדין שלי, אין לי סופק. נכון. אז אתה נתת את זה מסופק וזה הדין שלך לתת. נתתי את זה על הסופק. נכון, על הסופק, אבל על מחמת הסופק אתה צריך לתת. זה הדין. אני לא אמרתי שאי אפשר להבין אחרת, אבל אני אומר שאפשר להבין את הצד הזה. מה? זה עוד הלוכה, זה הלוכה שאני צריך לנהוג, לי אסור לנהוג. מה שצריך להזכיר דבר שלו? אין לך נעם, זה דין עליי שאני אסור להתנהג כמו ביילים. יש שתי חלוקים, יש את החלק שזה התורה מפקירה, אבל זה גם דין עליי שאם אני שומר, אם אני גודר, אז אני סותר פה את ההפקתה של התהייה. זה דין שאני חייב להתנהג עם הדבר כמו הפקר, שאני מצידי גם צריך להתנהג עם ההפקר, זה הנטשתו. כיוון שאף אחד לא יכול לזכור. כן. אז גם כן, אותו ספרד... אתם חוזרים לשם, מה? זה בעיה טכנית, מה שאף אחד לא יכול לזכור, אמרנו, זה כמו אריה דרבי עלי. על הצד... התורה רוצה... בחיים אותנו חינכו, אנחנו לא יודעים מה התורה רוצה לתאיר את זה לפי הדינים שהתורה קבעה. תאיר שזה יצא ממך. נכון, אבל אם פה חל יש פה בעיה של ספק, אז מצד הצד הזה זה יצא. עכשיו אתה עכשיו יש לך בעיה, כי אולי יש לך צד שני. בוא נגיד שהתורה רוצה שמישהו אחר יזכה, כמו בפה. כיוון שהתורה רוצה שמישהו... רק שנייה, בסדר, שנייה. התורה אמרה לי להפקיר. עכשיו יש פה בעיה. יש פה בעיה. בעיה? מה המטרה של בשוקי? לא שאתה לא בא לי. אבל זה לא מצווה בתורה. ואני כתוב לתת לה, תעמיד את זה לה. פה לא כתוב את זה. כתוב שאתה צריך להתנהג. מה אתה אומר? על הצד שזה מצד שמיט, זה יגיד לך איסור לצבוע. אז יאמר שאתה יצא. עוד פעם, בשמית אתם מדברים? נו. כי מסופק אי אפשר לתבוע אותו, יכול להיות. מישהו ייקח מסופק, בסדר, אבל ככה אני שומע שלך אסור לקחת מסופק. זה נכון, הביילים אסור לו למנוע אף אחד, אבל עיקר הנקודה שלאף אחד אסור לזכות, ממילא זה לא יודעים להיות חשובים בוי. כמובן שלא יתבע, בסדר, אבל זה לא יודעים להיות חשובים. אם אתה לא יכול לזכות, זה לא יודעים להיות חשובים. טוב, אתם שומעים, לכאורה זה הכיוון לחלק בין הפקר לבין מתניס עלמין. עכשיו אחרי שהגענו עד כאן, אז פה אנחנו רוצים עכשיו, בסייעתא דשמיא, לבסס באמת יסוד, שזה יסוד גדול, הוא לא שלי, אבל מכוח ראיות רואים יסוד, שהיסוד הזה באמת משנה את התפיסה של ההפקר לשביס, וזה בעצם נותן לנו לדמות את זה למתניס עלמין, שזה ממילא צד לומר שגם ממילא גם בשמית באמת לא כמו החזון איש. פשטס כמו שמבינים לכאורה הדין הפקר של שביס, אני צריך להפקיר.
וזה אמת, אני צריך להפקיר. אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא רבו ישי, וזה יסוד, להביא ראיות שבאמת העניין הזה של פירוש שביס זה לא רק שאני צריך להפקיר, זה, הדין הזה קיים, אלא זה דין שאני מעמיד את זה לכולם להכיל. בתורה הקדושה כתוב והשביס תשמטנו ונטשתו ואוכלו אביוני עמך וישרום תאכל חייס הסוד. מעצם הלישנה דקרו יש פה כבר משהו שמעורר שאלה קצת. תראה אומרת השביס תשמטנו ונטשתו, מה עכשיו התירה ממשיכה ואוכלו אביוני עמך? ממילא אני נוטש, מי שרוצה ייקח. מה התירה פה? מה התירה עכשיו פה בא להגיד את האויבה ואוכלו אביוני עמך? ותדעו לכם, האמת הוא ככה שברש"י מבואר שיש ילפוסה אולי רק אביוני עמך ולא עשירים. אז רש"י, הרי יש את בהר ויש את המשפוטים, אז ברש"י מביא פסוק, רש"י מביא פסוק מהתירוסקנים שכולם יכולים לקחת, צריך ילפוסה שכולם יכולים לקחת. זה כבר גם מעורר שאלה. אני הפקרתי את זה, נו מה הצד עכשיו, מי יוכל? מה זה משנה האביון או מישהו אחר? משמע ואוכלו אביוני עמך, זה עיקר הדין. יש ריבוי שכולם יכולים לקחת. זה כבר מעורר פה איזושהי נקודה של קושי. תשמעו, ברמב"ם בפירוש המשנייס בפרק ד' משביס יש משנה מימוסי קויצצים אסאילון בשפיטה פירוש בשביס. יש הלכה במשנה שאסור לקצות פירות שביעית לפני שהם ראויים לאכילה. המשנה קובעת שם שיעורים ממתי אפשר לקצוץ. למה אסור לקצוץ קודם? אז ברש"י בברוכס כתוב דף למדבור שכתוב לאוכלו ולא להפסד. יש איסור להפסיד פירות שביעית, כך כתוב ברש"י. אבל מה כתוב ברמב"ם פירוש המשנה? הרמב"ם כנראה סבר שהפירות לפני שהם ראויים לאכילה אולי אין בזה אולי אין בזה תירס הפסד. הרמב"ם כתוב הגדרה אחרת. הרמב"ם פירוש המשנה, תסתכלו פרק ד' משביעיס, אומר הרמב"ם לפי שהוא גויזל בני אודום שהקדוש ברוך הוא נוסן אויסום לאכילס כל בני אודום. כתוב ברמב"ם שאסור לקצוץ פירות שביעית כי הוא גוזל בני אדם, לא בגלל דין הפסד, אולי לפי הרמב"ם כל הדין הפסד קשור לזה, כי הוא גויזל בני אודום. והרמב"ם מסביר את עצמו שהקדוש ברוך הוא נוסן פירות שביעית לאכילס כל אודום. כתוב פה ברמב"ם שהאדם שמפסיד פירות שביעית יש פה תירס גזילה. רמת שהפקר זה של כולם, בפשטס הפקר רגיל זה לא של כולם, זה הפשטס. יש מגיד משנה ידוע, כן, אבל אני לא שמעתי מעודי עד היום הזה אדם שמזיק הפקר הוא גזלן, יש לו דין של גזילה. גם בתירס הכי עכשיו זה נכון שלומדים הפקר משבי, זה נכון. אתם שומעים, זה רמב"ם אחד שהוא גויזל בני אודום, כך כתוב ברמב"ם. עכשיו בואו תשמעו עוד דבר, יש פה סידור, כל סידור מודפס מסכת סובס. מסכת סובס יש פרק ה' משנה י' בייז. אז כתוב במשנה כך, כתוב במשנה בארבעה פרקים הדבר מתרבה, בארבעה פרקים לא עלינו הדבר מתרבה, ברביעית ובשביעית ומוצאי שביעית ומוצאי החג שבכל שנה ושנה. יש 4 זמנים שלא עלינו מגיע דבר, מגיפה. רביעית, שביעית, מוצאי שביעית ומוצאי החג שבכל שנה ושנה. ברביעית מפני מייסר עוני שבשלישיס, בגלל אלו שלא מפרישים מייסר עוני בשלישיס אז גם עוזלים את העניים. בשביעיס מפני מייסר עוני שבשישיס. במוצאי החג שבכל שונו ושונו מפני גזל מתנויס עניים. במוצאי שביעיס מפני פירות שביעית.
מה זה פירות שביעית? שהאדם אוסף פירות שביעית לסחורה, או שהוא לא מפקיר. כל שלושת הדברים האחרים זה גזל מתנוס עניים. מה זה מפני פירות שביעיס? אומר הגויים בביאור הגרוע על אובס, לפי שהוא גוי זה לסענים, דכסי ואוכלו אביוני עמךו. אומר הגויים שהאדם שלא מפקיר פירות שביעית הוא גוי זה לסענים, דכסי ואוכלו אביוני עמךו. מפורש כאן בגויים, כשהתיר הקדושה כותבת ואוכלו אביוני עמךו, זה לא איזושהי הצעה, אלא זה עצם החפצה של הפירות שביעיס. ונטשתו ואוכלו אביוני עמךו. אתה תיטוש את זה בשביל שיאכלו אביוני עמך. זה הרמב"ם שכתוב שהוא גויזל בני אודום. לא כמו שכתוב בפה אלולת אלפים. יפה. ואיסרום תאכל חיוס השדה. אדרבה, התורה אומרת שמותר לחיית השדה גם לאכול. הייתי אומר, ברם כתוב הלכה כזאת, תשמע, ברם כתוב הלכה, תמיד ברם כתוב, ואיסרו, ברם כתוב שבאימו שאוכלת פירות שביעית, אומר הרמב"ם שלא מונים ממנה לאכול. פקר, התורה אומרת, התורה נותנת רשות לחיות לאכול. כך מבוא ברמב"ם. בלי זה הייתי אומר שזה עומד לעניים ואין רשות לחיה לאכול. אומרת התורה שגם החיה יכולה לאכול, אין מונים את הבהמות מאכילה. זה הגזירס הכוסו. אבל ביסודוי זה עומד לאביוני עמךו. זה יסוד של ההפקר, זה יסוד של נטשתו. רק התורה מתירה, יש נושא שלם, האם גוי יכול לאכול פירות שביעית או לא. יש עוד ראיה לזה, אתם רוצים לשמוע עוד ראיה, יש הרבה ראיות לזה. סוחר השביעיס, יש משנה בסנהדרין דף חופי, שסוחרי שביעית הם פסולים לעדות. אומר רש"י, כיוון שהוא רואים שהוא בעד בצע כסף, הוא מוכן לעשות עבירות, אז הוא חשוד. ברמב"ם פרק י' בעדוס כתוב כי הוא גזלן. מצד גזלנוסה. איזה גזלן הוא? מישהו יכול להגיד לי איזה גזלן הוא? התשובה היא, זה הרמב"ם לשיטוסוי, שהתירא נוסנו לכל אודום, והאדם שמפסיד פירות שביעית הוא גויזל בני אודום. ואוכלו אביוני עמךו, בעיקרם זה לאביוני עמךו, כמו שכתוב בגויים, זה נקרא גזל מתנוס עניים עד כדי כך. אבל למעשה התורה מתירה את זה לכל אחד לקחת. בואו תשמעו פסק שהם שואלים, פסק שהם שואלים. אנחנו יודעים שבפירות שביעית, בשביעי זה שלוחה, שמותר לעשות מלאכות לאוקמי אילונה. לאוקמי אילונה. לאוקמי אילונה. זאת אומרת שהאילן לא ייפסד, מותר לעשות מלאכות. לעברו יעשו. שאתה שאלה לא חלם מייסה. אדם רואה שהפירות הולכים להיפסד. עכשיו רוצה לעשות מלאכות, ריסוס או כל מלאכה אחרת בשביל להציל את הפירות. זה נקרא לאוקמי או לעברוי. מה הייתם פוסקים על זה? אם האילן הולך להיפסד זה נקרא לאוקמי. מה קורה אם הפירות הולכים להיפסד? אז אומר הם שואלים כך, הלוך אלה מייסר שואלים, אומר בפשטות הפירות של אפקה, מה דין פירות שלי הולכים להיפסד? יכול להיות שמותר. זאת אומרת כך, היסוד של היתר, תשמעו טוב, מה היסוד של היתר? מותר לי להציל מאפסד, אבל אסור לי להרוויח. זה היסוד של החילוק מלאוק מלעברי. עכשיו יש לי פירות שביעית, זה נקרא להציל מאפסד או רווח. אומר הם שואלים ככה, לא יצאו זה הפקר בעלמא לא יצויר, אז זה רווח. אבל פירות שביעית זה אומר כמו פירות השותפי. פירות שביעית, התירא נתנה את זה להכיל אסקולודום, אז זה נקרא לאוקמי, אתה מציל פה פירות שלה מאוד לא מאפסת. זה יסוד דברי מה שראינו ברמב"ם, שהפשט הוא ונטשתו ואוכלו אביוני עמךו. פשט התיר אומר תיטוש ותעמיד את זה להכיל אסקול בני אודום, לא כמו הפקר רגיל. אמנם הפקר רגיל לומדים את זה משליס וצריך להסביר את זה טוב, כשלומדים הפקר צריכים להסביר את זה.
אוקמה זה רק את זה שלי? מה? אחר אני לא יכול. כן, אבל הפקר לא. מישהו אחר, נכון? מאוקמה גם מישהו אחר. אבל מה הדין אם יהיה עץ של הפקר? יש לזה לא אוקמה? עץ של הפקר. ודאי, כיוון שזה לא שייך לאף אחד. אין פה הצולם מהפסד. פה הצולם של הפירות עצמם. אני לא פוסק הלכות. אתם שאלו את מי שצריכים לשאול. אבל זה לכאורה, זה הצד פה מה שכתוב בבושלים. שאלה פה חושבים. אני לא יודע, מה זה מה שלא... זה לכאורה מה שמבואר פה. יש לו ביינים כאילו, הרב אומר. ככה מה שאנחנו שואלים. ככה כתוב בבושלים. בבושלים כתוב את הנקודה שפירות של שביס זה שותפס. ממילא אם ככה נחזור ליסוד הזה, לנקודה של החזון איש. מה החזון איש אומר? שאני צריך אני נוטש את זה, אבל איך אתה לוקח את זה? הרי שאלנו מה תניסנים, איך אני לוקח? מה היה התשובה? התשובה היא, כי אם יש לי, אם המצווה שלי זה להעמיד לך, אז אתה לא יכול לטעון איך אתה לוקח, כי זה החיוב שלי מסופק להעמיד לך. אז גם בפירות שביעי זה תלוי בזה. אם זה היה דין הפקר בעלמא, זה נכון. אבל אם הדין של שביעי זה להעמיד ואוכלי ויהי נעמךו, להעמיד את זה להאכיל אז כל אודום. זו בחינה מסוימת שייך לכל אודום להאכילה. ומי שלוקח זה גזל עניים, זה גויזל בני אודום. אז ממילא הדרינון שממילא עד כמה שאני צריך לנטוש את זה מסוף וכל אחד יכול לקחת. מה? זה המצווה של ההפקר, הבנייה שייך. אתה מתכוון שמה שאני מצידי צריך לטוש והתורה מעמידה. אבל אפשר להבין לא ככה. עכשיו הנטשתו ואוכל ויהי נעמךו, שזה הנטשתו שלי. לפי הגוין זה הגוין המטרה. בגוין ככה משמע, בגוין פשט השימנין. מה? המטרה היא זה לא רק הביאו עניין לפי הגוין פקר, עיקר העניין הוא שזה גזל, שהתורה העמידה זה לעניים. מה זה כל אחד יכול לקחת? אם הוא לא עני הוא לא יכול לקחת. לא, ודאי שאפשר, יתרבה שכל אחד יכול לקחת, אבל ביסודו זה שייך לעניים. זה מה שמתאים לגמרא בנדורים, שלמד נדורים דף זין יודע. שבגמרא כתוב שם שכל הפקר דומה לצדוקה, אתם זוכרים? שכל הפקר בעצם דומה לצדוקה. הצד שלו, כי זה שייך גם לעניים וגם לעשיר. אומר תייסבט, למה זה דומה לצדוקה? אומר תייסבט, כי עיקר הפקר זה לעניים. גם עשירים יכולים לקחת. זה ממש הגוין הזה. שבעצם עיקר שביס, עיקר הפקר בעצם זה לעניים. אבל בדרגות יכול להיות זה חלוק. כל הפקר זה לא גזל עניים. פה זה גדר של גזל עניים. טוב, נסכם את העניין. מה שדיברנו היום על הנקודה הזאת. אסרק, סופק שביעי, סופק שישי. אז ברם כתוב שתרוויו לחומרי, גם חייבים במייסר וגם בשביעי. השאלה הייתה, אם אתה חייב בהפקר, אז הפקר פטור ממייסר. אז החזון איש בא לומר שלא, שבעצם אני חייב להפקיר, אבל לך אסור לקחת. עכשיו, מה הצד לומר לא כך? החזון איש מיישב את הרמב"ם, מה הצד לומר לא כך? הצד לומר לא ככה הוא שבאמת הדין שלי זה להעמיד לך. זכור לי שבבי שבדובו כמדומה זה לא התשובה של הנציב בעצמו, אבל יש שם תשובה שכתובה שם שגם בשביעיס יש דין של לא ילאוירבין ולהטלפים. חידוש עצום. אדם יש לו פירות שביעית ואין מי שיקח את זה, אין מי שיקח את זה. אז במאת ניסנים נאמר לו ולהטלפים. יש צד שגם בשביעי זה לא להלוך הפשטס, כי יכול להיות שבשביעי זה שתי דינים, גם שאני לא אתנהג כביילי וגם להעמיד את זה להכיל אז קולודום. אז גם אם אין פה קולודום להעמיד לו את זה, אבל הדין שאני לא אתנהג כביילי. טוב, תן לך חכם ירקמות. נגיד עוד מילה קצרה בדברי הגודל קצת, יש לנו 3 דקות, 200 מנחה. רב חיים אומר שאפשר מה, רבי, שאנחנו נמצאים עכשיו בעיצומי של חג הסוכס, זמן שמחוסנו. צריך לדעת, המועדים ניתנו לנו. אתם יודעים שנוסעים דרך רחוקה למירון או לצפת, יש דבר שנקרא עצור להתרעננות. יש כאלה שחושבים אולי שהמועדים זה עצירה להתרעננות. קצת ככה, מה שנקרא, מפעם לפעם התורה הקדושה נותנת לנו איזשהו... המשל בזה זה לא עצירה להתרעננות, אלא זה תחנת דלק. ממלאים דלק. המועדים ניתנו לנו למלות דלק לכל השונו, כפשוטו.
כל מה שאנחנו חיים במשך השנה זה מכוח המועדים, מכוח המצה שאכלנו בפסח. המצה נמצאת איתנו כל השנה. המצה זה לא רק תסבוב, זה המייסה מצווה, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו את המצה, את הלחם, אוי לי את הלחם במנוסה, כמו שכתוב בזוהר הקודש, וזה מחיה אותנו כל השנה. הסוכת שלנו זה לכל השונו. ממילא כמה שבסייעתא דשמיא אנחנו ננצל את הימים טובים למשך השנה כולה, ככה אחרי זה יהיה לנו יותר טוב. אני אגיד לכם מילה על השמחה של סוכות. יש דבר מאוד יסודי, הזמן באמת קצר, אבל ידוע, יש תירוסו של רבינו הגרו על כל הנושא של סוכות, שזה אור עצום. הידוע השאלה של הטור, סוכות זה יחל ענני כובד. אז השאלה של הטור, הרי ענני כובד היה ביציאת מצרים, למה חיכו עד תשרי? אז הטור עונה כיוון שבתשרי, בניסן זה לא היה ניכר, כי מקום אחר יוצאים החוצה. לכן הטיר קבע את זה בתשרי. הגויין רבינו הגרו אומר תירוץ, אצלנו צריך לדעת שגויין יש הרבה וורטים, יש הרבה... הגויין זה לא ספר של וורטים, זה ספר של אמיתו של תירה. יכול להיות שיש עוד מהלכים, עוד שיטות, כן? אבל מה שכתוב בגויין זה כולו אמיתו של תירה. הגויין הולך לפי הצעת של ענני כובד, אומר הגויין שענני כובד שמדובר זה לא ענני כובד שיצאנו ממצרים, אלא זה ענני כובד שחזרו אחרי שחטאנו בעגל. הוא עושה חשבון שבתזבוב בתשרי, לא משנה מה כל החשבון, יתחיל להסביר על המשכון ואז חזרו ענני כובד. זאת אומרת שבגויין כתוב נקודה שהסוכת שלנו בעצם זה הריצוי של אחרי העגל. זה היסוד הזה עצמו, שזה המון ראיות, בזוהר הקודש מבואר, שבעצם בסוכות יש שתי מערכות. יש מערכת שנקרא ג' רגולים, פסח, שבוע, סוכות. זה מערכה אחת. יש מערכה שנייה שנקרא חגי תשרי. זה מתחיל בראש השונה ומסתיים בסוף סוכות שמיני עצרת. ככה מפורש בפסיק 9, הטור מביא ידוע. שמתחיל מערב ראש השונה, הגדולים יוצאים, ידוע הטור מביא את זה והגויים מביא את זה גם בשולחן ערוך. עד סוכות, ראשון לחשבון אבוינוס. כך כתוב ידוע בזוהר הקודש לפני התקיעס, מודפס במחזורים. שכתוב שעם ישראל ניצחו בנעילה, ניצחו את עשיו, ואז מגיעים, נכנסים לסוכות. המבואר לעדיה שהסוכות זה המשך של היום כיפר. יש בזה הרבה פנים לעניין הזה. איפה בדיוק ההמשך? יש פה נקודה מאוד יסודית. אומרים את זה, אבל אני אגיד לכם קצת בנוסח מסוים. אתם יודעים שאם הכיפורים נקרא יום חסונוסוי, זה משנה מפורשת. יום חסונוסוי עם שמחה סליבוי, כתוב במשנה בסוף תייניס, יום חסונוסוי זה מתן תירה. אומר רש"י, זה הולך על יום הכיפורים שניתנו בו מלוכי שניוס. יום הכיפורים שמעתם נקרא יום החתונה שלנו עם הקדוש ברוך הוא. מה הקשר עם הכיפורים ליום החסונוסוי? יום הכיפורים זה סליחה ומחילה. מה זה יום חסונוסוי? מתן תירה, נו חשניוס. אנחנו יודעים שמתן תירה זה שבועס. התשובה היא, מה זה חסונוסוי? אנחנו דבקים בקדוש ברוך הוא עם התורה הקדושה. קודשו בריחו ישראל ואורייס אחד. התורה זה הדבק שלנו כביכול עם קודשו בריחו. מתן תורה ביסודו היה בבואו זין סיבן, אבל המתן תורה הזה לא כל כך החזיק מעמד. נשברו הלוחס, עם ישראל חטאו בעגל, נשברו הלוחס. ואז התחיל מערכת של תשובה שמאלף אלול, כל 40 יום שמשה רבינו, עד שמשה רבינו ירד ביוד בתשרי והביא לנו לוחס שניוס. והיה כתוב בחז"ל, עם ישראל חזרו בתשובה, והקדוש ברוך הוא התרצה להם, סולחתי כדבורךו. ואז לא רק שהקדוש ברוך הוא התרצה, אלא קיבלנו את התוירו מחדש. התוירו, הנסינס התוירו, חזרה אלינו בתור תוירו של תשובה. לא רק בתור תוירו שקיבלנו בסיבון, שעד הקדוש ברוך הוא נתן לנו תירה, אלא אנחנו הרגשנו מה זה בלי תירה. זה היום חסונוסה שעם הכיפורים, זה מתוך תשובה. ומאיר זכרין לברוכה, יש לה זה משל,
זה מה פירוש תשובה? הוא אומר, אדם יש לו ילד. מי שיש לו ילדים, כל אנשים כולם, אדם שיש לו ילד, וכי הוא יודע כמה אב מונח לילד. אבל אדם הולך לשוק ד' המינים, שוק ענק, פתאום הילד נאבד. אין כאלה שלא נאבד. מחפשים אותו, איפה? מי יודע מה קרה לו? יום שלם נאבד, יום שלם. ובסוף היום מוצאים אותו בתחנת משטרה. החיבוק הזה שאבא מצא את הילד, ההרגש הזה של הבן יוחד, של להרגיש את זה מעולם, הם חיים כבר שנים ביחד, אבל את ההרגושה הזאת של לחזור, של להעבד ולחזור, זה יום כיפר, זה יום חסונוסוי, זה החיבור מחדש, זה יום חסונוסוי. אנחנו יודעים שחתונה מתחלקת לשתיים, יש את החופה, יש את הריקודים. יום כיפר זה החופה, זה מתח. ראיתם בה בחופה, מתח. הרגע הזה של הזיווג, הרגע הזה של החיבור, של הריאת מקודשת, זה רגע של מתח עצום. יוצרים פה עכשיו חיבור חדש, מציאות חדשה, עם הרבה תפילות, שהזיווג יהיה ליופי, זה מתח. אחרי שנגמר החופה, מתחיל הריקודים. זה השמחה, השמחה של החסנה. היום כיפר זה היום חסונוסוי. כמה מתח יש, שנעבור את היום כיפר. ברגע שנגמר היום כיפר, פה מתחיל המערכת של השמחה. פה מתחיל המערכת של הסוכס. שעל זה שרו בשמחה מי ששועים ואשרי מי שלא יחותו, מי שחותו יושו ויסקפר לוי. השמחה של המחילה, אבל לא רק המחילה, השמחה של החזורה. חזרנו להבינו שבשמיים, קיבלנו תירה מחדש. זה השמחה של השבוע, של הסוכס שלנו. וזה שמחה עצומו, עם זה אנחנו לוקחים מעיינות של שמחה לכל השונו. לוקחים מעיינות של מתנתירה, של שמחה סתוירו. במה שמחים? כל אחד חושב את עצמו, מה אני שמח? נו סוכס, שמח, שמח. במה אני שמח? נו גילו ונשמחו בוך. אנחנו שמחים במחילה, אנחנו שמחים שהתקרבנו מחדש, שחזרנו מחדש לבירו אילום. זה השמחה, אין לך שמחה גדולו מזו. ואז בסוף מגיע שמיני עצרס. שמיני עצרס, אני אומר את זה חיים לבוך, הגדיר את זה, זה יום האיחוד. בזוהר הקדוש כתוב שהמלך יושב עם המטרונה, כל מה שהיא מבקשת ממנו היא מקבלת. שמיני עצרת זה יום של איחוד, אף אחד לא נמצא, אני ואתם נשמוך יחד. וכמה זה נפלא. מהתורה אין שום דינים בשמיני עצרת, זה יום טוב רגיל. אבל רבינו מזמויס הגאונים והמוקר בזוהר הקדוש קבעו לנו שמחת תורה. מקובל רבותינו הפשט הוא, אחי זה שלנו באיחוד עם הקדוש ברוך הוא, זה רק על ידי התורה הקדושה. לוקחים את הספר תורה, רוקדים לפני התורה, הריקוד לפני התורה, אחי זה של הספר תורה, זה הנוגילו ונשמחו בוך, זה התורה דו קודשו בריחו, זה הפסגה של השמחה. ביום של שמחת תורה כל מה שמבקשים, אומר הזוהר הקדוש, זוכים מהעליון של תורה. אנחנו שמענו מעולם גדול מאוד. הוא אמר, הרגעים האלו, זה לא כל הזמן, הרגעים האלו של השמחה, שאתה מרגיש שאתה שמח בשמחת התורה, זה רגע עצום של איחוד, זה רגע עצום של דבקות, ואז צריך לבקש דבר ראשון על הרוחניות שלנו. צריך להיות חורף מעובר, שמעתם על זה בחורים? חורף מעובר. זה דבר פשוט, חורף מעובר, 6 חודשים. כמה סייעתא דשמיא צריך שנעבור את 6 חודשים עם חשקת התורה, שלא נמצא את עצמנו פתאום בטייבס, שהמנוע קשה לו לסחוב, גם אנחנו, גם המבוגרים, לא רק הבחורים. תדעו לכם, עכשיו ממלאים את הדלק, עכשיו הימים הקדושים האלו של השמחה של הסוכס. שמעתי ברוך השם שמארגנים שמחת בית השואב, או שמענו מקודם, שרוקדים כולם ביחד בשמחת החג. שמחה זה מה משבתם מים בסוסי מעייני הישוע.
ביס המקדוש זה היה בדרגות הגבוהות, אין לנו שום הסוג עם מה שהיה שם. אנחנו עושים איזשהו זכר, אבל יש פה משהו. בפרט בשמחת תורה, בריקודים התורה, שתקנו לנו, הסיום של תורה. תן הקדוש ברוך הוא שנזכה כולנו באמת למלות את המצברים שלנו, את הסייעתא דשמיא למשך כל השונו, ולזכור את עם ישראל, כמה עם ישראל צריך ישועס, ברוחניאס, בגשמיאס. לא רק לחשוב על עצמי, עלינו, אלא לחשוב על עם ישראל, שכולנו בני איש אחד אנחנו, שכולנו נחזור לקדוש ברוך הוא, שנזכה כולנו לשמחת תורה, לשנות טוב ומסוכו מן ואומן.